הולך, היום יש לי פה כרטיס שקניתי 1070 של זוטאק AMP אקסטרים. אתם יכולים לראות עם השלושה מעברים, תראו איזה חתיכת גוף קירור. שלושה מעברים, יש לנו פה לד עם מעל המעברים האלו. יש לנו פה לד אבל בגלל הפנס לא רואים, אבל יש לנו פה גם זוטאק כזה בלבן. יש לנו פה, בגלל שזה גרסת האקסטרים, גם כן פה את הלד פוש דה לימט. יש לנו פה פלטה אחורית מאוד מושקעת, ובכלל, אם תראו את העובי של ה... גוף קירור הזה, גם שמתי אותו ליד 1070G1 שהיה לי לפני כמה זמן, בולע אותו. עכשיו, אתם יכולים לראות שיש לנו פה 8 פלוס 8, ככה שזה מאוד נחמד, מאוד נחמד, סליחה, לאוברקלוק. אז גם פה אתם יכולים לראות שאני כרגע נמצא על דואל צ'אנל, אוקיי? 16 ג'יגה. שבאמת יהיה בדיוק אותם התנאים, בדיוק אותו המחשב, ואני רוצה להריץ אותם אחד נגד השני, לראות באמת מה יותר טוב. אז בואו נסתכל קודם כל, נראה שזה באמת כרטיס מקורי. אז בואו נסתכל, קודם כל זה GP104, GP104, 1920 קודה קור, 1920, כבר אגב גם רואים באמת כתוב כאן זוטאק, 8 ג'יגה רם, 8 ג'יגה רם, GDDR5, 256 ביט, 1633 מגה הרץ בייס קלוק, אותו דבר גם פה, 1835 בוסט קלוק, אותו דבר גם פה, הממורי קלוק 2052, כלומר הכל בסדר מבחינת זה. עכשיו תסתכלו על האסוס טריקס, בדיוק אותם הדברים בייס קלוק ובוסט קלוק, אבל בממורי קלוק פה זה יותר גבוה, וגם אגב נראה אותו ממש בביצוע, לפחות הכרטיס שאני כרגע נמצא עליו מול הכרטיס שהיה לי אז, אנחנו ממש מריץ את זה בדיוק על אותו מחשב, בדיוק על אותו קלוק, על אותו מעבד, על אותו קלוק, אותו זיכרונות, בדיוק אותו המחשב. אני בכוונה רוצה להחליף את הרם, כדי שנוכל להשוות את זה במדויק. וגם כן, במיוחד מעניין אותי המעלות, כי יש איזה חתיכת קירור פה. אז אנחנו כרגע, שאנחנו באיידל, 37 מעלות. אז הנה, פה זה ה-GPU שלנו, אנחנו כרגע על 38 מעלות, 3% ניצול, וזה המהירות שלנו, וזה אחוז מעורר, ואני אלחץ עכשיו על F9, בואו נראה אם יעלה לנו הקלוק, הנה אתם יכולים לראות, כבר הקלוק עצמו, תראו איזה גובה הוא, 2038. טוב, אז קיבלנו תוצאה, אתם יכולים לראות את ההבדל הענקי בין שני ה-1070. אתם רואים, אני מקבל פה 97.5, ואני בדיוק עם אותו המחשב. הנה המהירות של המעבד היא 3.5, אני עם 16 ג'יגה, זה בדיוק אחד לאחד אותו מחשב, הכרטיס אחר. פשוט פה בגלל הקלוק, אתם רואים את הסקור עצמו, הוא כבר קרוב ל-1070 Ti. 1070 Ti נתן לי 99 אני חושב, ככה שהוא ממש יותר קרוב ל-1070 Ti מאשר ל-1070.